יום. וירא אליו, הקדוש ברוך הוא בא לבקר את החולה. באלוני ממרא, הוא שנתן לו עצה על המילה. לפיכך נגלה עליו בחלקו. ממרא נתן עצה לאברהם אבינו. והתורה משבחת אותו, שהקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם באלוני ממרא. זאת אומרת, שיבחנו אותו. מה היה מקום לומר שממרא התכוון לטובתו? מה זה ממרא? ממרא שם של מישהו. אז היה עוד מקום לומר שהוא לא כל כך, העצה שלו לא כל כך בסדר. למה? בגלל שכתוב, הגמרא אומרת שכל מצווה שהקדוש ברוך הוא ציווה, נצטוו לפני כן, והקדוש ברוך הוא חזר ושנה את זה שוב פעם בהר סיני, אז זה נשנה גם לבני נוח. כל מצווה שנצטוו לפני הר סיני, וחזר ונשנה שוב פעם, גם בני נוח חייבים. אבל מצוות שהקדוש ברוך הוא לא ציווה, רק בהר סיני, אז זה רק עם ישראל מצווה. אז כאן, ממרא פחד, וככה היה אפשר להגיד, שאם אברהם עכשיו לא יעשה את המצווה של המילה, אז כשעם ישראל יקבלו את התורה בהר סיני, אז הקדוש ברוך הוא יצטרך לצוות אותם שוב פעם על המילה. ואז הם ציווי שהוא חזר ונשנה, אז גם אומות העולם יהיו מצווים על המילה. אז היה לו כאן טובת הנאה, אז כשכל הגויים יצטרכו לעשות ברית מילה, אז ממרא אמר לאברהם, לך לך מהר, תעשה את הברית מילה, שלא תצטרכו לקבל את זה עוד הפעם בהר סיני, ואז אנחנו נהיה פטורים ממצוות המילה. לכן באה התורה ואומרת, וירא אליו השם באלוני ממרא, ידע לך ממרא, כשהוא הלך, אמר לאברהם, אבינו, לך מהר, מהר מלא רצון אביך. זה ראשי תיבות הממרא, תעשה רצון השם בלי שאלות, לעשות רצון השם עושים בלי החשבונות. והוא יושב פתח האוהל כחום היום. ואז כל הפרשה, מהקטע הראשון של הפרשה, זה שאברהם אבינו מזדרז במצווה של הכנסת אורחים. אומר האלשך הקדוש, כאן התורה באה ללמד אותך שני דברים. דבר ראשון, כל מצווה שאתה יכול לעשות בעצמך, תעשה. דבר שני, גם כשאתה יכול לעשות, אל תגיד מחר. אל תגיד, טוב, אני אתעכב. גם לא מחר, גם אם זה מצווה שאתה יכול לעשות עוד מעט, עוד. איך היום אומרים שסגולה לשכוח, להגיד מחר. אתה רוצה לשכוח, תגיד מחר. מהר, תעשה את זה עכשיו, זה לא זמן. סיפר הרב אריה שכטר, סיפר שיום שישי אחד הגיעה אישה לרב חיים גריינמן. חיים גריינמן הוא אחיין של החזון איש, כמדומני. והוא גם כן היה, הוא נפטר לפני כמה שנים, והוא גם כן היה מאוד מבין בענייני רפואה. אני זוכר שגם כן לפני 20 שנה גם כן נעזרתי בו, הלכתי אליו, וגם מור אבי לפני איזה 30 שנה יותר היה צריך לעשות איזה, כשהאחי הגדול נולד, אז הוא היה מאושפז זמן בבית חולים, אני לא יודע מה היה לו ברגליים, ואבא שלי צלצל לרב גריינמן מבלינסון וסיפר לו, אמר לו מה הרופאים אומרים. אז הרב גריינמן אמר לו, לא מקובל עליי, תגיד להם שזה לא מקובל עליי, אני לא מסכים למהלך הזה. והוא אמר להם, והם כעסו על אבא שלי, לא, ולא הסכימו. מאוחר יותר, הוא הלך לחכם מרדכי שרעבי, שהיורצייט שלו זה עוד כמה ימים, בכף בחשוון, זה ביום שני הקרוב, הלך לחכם מרדכי שרעבי, וחכם מרדכי שרעבי אמר לו, תוציא אותו. אמר לו הרב, הם אומרים שהוא לא יכול ללכת על הרגליים. אמר לו, תוציא אותו, עליי. אבא שלי הלך, חתם להם על כל הטפסים, תשחררו אותו. אמרו לו, אתה משיגנה. אתה לא יודע מה שאתה עושה. כעסו מאוד, אמר לי, כעסו עליו מאוד. אמר, הייתי חזק עם האמונה הזאת. לא שאלתי שאלות. הוציא אותו, ומעולם הוא לא היה צריך ללכת לאורתופד, לרופא שיגיד לו משהו ברגליים, שום דבר. הולך, אז דלק היה על פיסח, אבל הוא חושב לא היה פיסח. הלך טוב. אז הרב שכטר סיפר, הוא היה ידוע, הרב גריינמן היה מבין גדול ברפואה. ערב שבת, לא יודע מה זה יודע ומה זה יודע, אבל היה מבין גדול. ערב שבת הגיעה אישה אחת שהייתה צריכה לעבור איזה ניתוח מסוים, והרב גריינמן הבין שזה ניתוח שהוא דחוף מאוד. צריך לעשות אותו היום, יום שישי לפני כניסת שבת.
אז הרב גרינמן קרא לרב שכטר, הרב שכטר היה אצלו, אז הוא אומר לו, תראה, אם האישה הזאת תלך עכשיו לבית החולים, הפרופסורים הגדולים לא נמצאים ביום שישי בבית חולים, ואישה שמגיעה לבד, אז עלולים לעשות לטעויות, והייתי צריך לשלם את המחיר. אני מבקש ממך עכשיו שתיקח איתך שישה אברכים לבית חולים, ואתם תעמדו שם על המשמר, ותראו שאתם תפגינו כוח, אתם כולכם דואגים לך, מה איתה? אנחנו רוצים את זה ואנחנו תתעניינו, ושהניתוח יצליח. אז הרב שכטר אומר לו, טוב בסדר הרב, אבל אני עכשיו ערב שבת, אני באתי פה לרב ונעל לבית, אני גר פה בבניין ממול, אני אלך רגע הבית, ישים נעליים ואלך עם האישה. אז אומר לו, מה? האישה הזאת צריכה לעשות ניתוח, פיקוח נפש, אתה יש לך עוזמה ללכת עם נעליים? האם נעלי בית הלך לבית החולים? לא דוחים שום דבר. האם נעלי בית הולכים? והאם מהר אברהם, זה אומר האנשך הקדוש, יש לך הזדמנות לעשות מצווה, מהר תלך, אל תשאל שאלות. אדוני, אם אתה לא תקיים את המצווה עכשיו, המצווה לא תבוא. אתה צריך לרדוף אחרי המצווה, המצווה לא תרדוף אחריך. רב קוטלר היה ראש ישיבת לייקווד בארצות הברית. כשהוא הגיע לארצות הברית, אז אף אחד לא האמין, כולם צחקו עליו. מה? אתה חושב להקים פה ישיבה? הישיבה היום היא אולי הישיבה הגדולה בעולם. בעולם? בממדים. זו ישיבה ענקית. ישיבה ענקית. והוא היה ישיבת לייקווד עד היום, שמע את רב שניאור קוטלר, רב מלכיאל קוטלר כמדומני, אלה ראשי הישיבה. הוא בקיצור אולי עם נכדים שלו, הוא היה גאון עצום. כשהוא רצה להקים את הבניין, היה חסר לו, אני לא זוכר, 12, אני לא זוכר מה, 12 מיליון, 12 אלף, לא משהו, אבל סכום גדול מאוד, היה חסר לו. הוא כבר עשה גיוס של הכספים, השיג את רוב ככל הסכום. היה חסר לו עוד איזה סכום של כסף. הוא נכנס לפגישה עם איזה עשיר אחד, ודיבר איתו, ואז העשיר אמר לו, הרב, אין בעיה, מחר הכסף בחשבון של הישיבה. בסדר. אז זהו, הוא ראה את המגבית כסגורה. בערב באו ואמרו לו, הרב, העשיר הזה נפטר. העשיר נפטר. כשהוא שמע ככה, פרץ בבכי, תהיה לבכות. בכה, בכה. היה שם, מי ששמע, היה את הרים לוין, רב יצחק מאיר לוין, הוא היה חבר כנסת של אגודת ישראל, הוא היה יהודי של צורה, תלמיד חכם, באגודה, היו עוד כמה עסקנים. כשהם ראו את רב ארון קוטלר בוכה, אז הם חשבו שרב ארון קוטלר בוכה, כי חסר עכשיו סכום של כסף. יום למחרת, אז הם הלכו ועשו גיוסים, ובאו לקראת הערב, אמרו לרב, הרב תנוח דעתך, השגנו את הסכום, אז לא ממנו, אז במקומות אחרים. הוא לא נרגע. אמרו לו, רבי, למה הרבי לא נרגע? אמר, אתם חושבים שאני בוכה על 12 האלה שזה? זה הייתי משיג, על זה אני לא דואג. אהרון עושה את נושאיו, אבל הוא לא הייתה לו זכות. הוא רצה לתת. למה חיכית למחר? למה אמרת מחר? יש לך עכשיו את האפשרות לעשות. אמרת מחר, הפסדת. עכשיו זה כבר לא יעזור. וימהר, ויומר מהרי, הכל במהירות. אדם צריך לעשות את המצוות בזריזות. והחוות הלבבות מביא בשער ייחוד המעשה, ואדם יכול לדעת, מחשבה כן, כמעשה. החוות הלבבות אומר, ואדם יכול לראות את זה באמת, אדם יכול לראות על עצמו. אחת הטכניקות שהיצר הרע עושה לאדם, הוא אומר, הוא ישתדל לעצל עליך את המלאכה. קודם כל, אומר חוות הלבבות, הוא ישתדל לספק את מה שנתאמת אצלך. זאת אומרת, יש דברים שהם אמיתיים אצלך, אתה יודע, זה דבר שהוא אמת. דבר שאין לי מה להתווכח איתו. הוא יבוא ויגיד לך, תשמע, אולי זה לא כמו שאתה חושב. אולי זה לא בדיוק, אמרו לך, אולי תבדוק לעומק. מי אמר לך? הוא ישתדל לספק לך את מה שנתאמת. ואחרי שהוא... ואם הוא יראה שבזה הוא לא שומע, אתה לא שומע לו, אז הוא אומר, הוא יבוא ויעצל אותך מהמלאכה. אז הוא יגיד לו, אתה יודע מה, טוב, בסדר, תעשה, אבל לא עכשיו. אז אמר, מה הלחץ? למה עכשיו? תעשה מחר, תעשה מחרותיים. וזה הטכניקות, כשבן אדם יודע שעם זה הוא צריך להתמודד, אז קל לו. אתה עורר בבוקר, אתה אומר, לחץ, עוד חמש דקות. עוד חמש עבוד, זה לא יהיה חמש דקות.
תקום עכשיו תקפוץ. זה המצווה. אתם יודעים שהבן איש חיים מביא, הגמרא, אפשר לקרוא כתובות. הגמרא מספרת ש... הגמרא מספרת על רבי חנניה בן חכינאי. רצה ללכת לבית המדרש, וזה היה בשלהי הילולי דה רבי שמעון בן יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי התחתן, היה את השבע ברכות. היה את השבע ברכות של רבי שמעון בר יוחאי. בסוף השבע ברכות של רבי שמעון בר יוחאי, אומר רש"י, סוף ימי חופתו. נאמר, נשאר עוד יום מהשבע ברכות של רבי שמעון בר יוחאי. ורבי חנניה בן חכינאי רצה ללכת ללמוד. אז אומר לו רבי שמעון, רשב"י, אומר לו לרבי חנניה בן חכינאי, חכה לי עוד יום, אני רוצה לבוא איתך ללמוד. אמר לי, חבל לי על הזמן, לא יעקב לי, לא. מה, אתה יודע מה זה יום? ביום אחד, אזל יתיב תרי שרי שני בבי רב. 12 שנה ישב ללמוד בבית המדרש. עד שהוא החליט שהוא חוזר, אז כבר השתנו השבילים. כבר נבחרו כמה, ב-12 שנה, כמה אפשר לבחור ראש מועצה? יותר מי, זה 2.5, לא? כבר 2.5, 3-4 שנים. נו, תמיד הרי לפני הזה, לפני סוף הקדנציה, אז עושים כבישים חדשים, שבילים חדשים. אחרי 12 שנה, עושים גינות חדשות. אתם רואים פה ושם, זה כמו הקיקיון צומח. אז הוא לא ידע למי זה לביתה. הוא לא יודע, הוא לא יודע איפה הבית שלי. הלך, ישב על שפת הנהר, ואז הוא שומע לאיזה נערה אחת, איזה ילדה שקוראים לה, בת חכינאי, בת חכינאי, בואי תמלאי את הכד שלך ונלך לבית. אז הוא הבין, כנראה זאת הבת שלי. הוא מיד הלך אחרי החתונה שלו, לא מכיר את הילדה שלו. פתאום הוא שומע, בת חכינאי, יאללה תמלאי את הכד שלך ונלך הבית. אז הוא הלך אחריה. שאמר זאתי, שמעת משמע מינה, היי רביתה דידן, זאתי שלי. איי, איי, איי. אז אל בטרה. הייתה יושבת אשתו ומנפה את הקמח. דל עיניי, הרים את העיניים, רואה אותו. התרגשה, פרחה, פרח רוחה. מתה. אמר לפניו, ריבונו של העולם, ענייה זו, זה שכרה? חיכתה לי 12 שנה? מה, זה מה שמגיע לה? בער החמה עלה וחיה. חיה. אומר הבן יהוידע כאן, רגע, אלישע הנביא, כשהוא רצה להחיות את בן השונמית, אז כתוב שהוא היה צריך לגהור על הנער, לשכב עליו כמו אחיה, לעשות לו הפה שלו על הפה. והוא, רבי חנניה בן חכינאי, אמורה, תנא, תנא, כמו רבי שמעון בר יוחאי, בלי כלום, ריבונו של עולם, ענייה זו זה זכרה? תן לה. ביקש רחמים ויחיה אותה, אין אומר ואין דברים. אומר רבי נשחי, אתה יודע למה הוא זכה? כי הוא לא רצה להפסיד יום אחד מללמוד תורה. הזריזות שלו, השקידה שלו, מהר ללכת וללמוד. הזדרזת, קנית, הקדוש ברוך הוא עכשיו כאילו, זהו, מחויב לך. על הזריזות הזאת, מי שמזדרז במצווה, הקדוש ברוך הוא, זה מחובתו. כאילו, עוד שנה יהיה לי אשתו. אתה משלי. זה הזכויות, שהאדם ידע... מה עם שנה יהיה לי אשתו? מה? מה עם שערה יהיה לי אשתו? הוא לא התחתנו, זה רבי שמעון בר יוחאי התחתן. גם הוא התחתן. מי אמר? לא, לא פתאום. מי אמר שזה היה בזה? מי אמר? מי אמר שהתחתן? איפה הוא? לא, רבי שמעון בר יוחאי זה היה סוף ימי החופה שלו. כן, הוא לא התחתן. טוב. הוא היה נשוי. הוא כבר היה נשוי. איך ברח למדרש 12 שנה? איך? אפשר. זה הזריזות שלומדים, ואני קראתי פעם את רש"י. רש"י בשיר השירים. רש"י בשיר השירים. רש"י אומר, מלך אסור ברהטים, מלך אסור, מלך שקושר את עצמו בריצות שלהם. איזה פרק זה, בבא? מחר תשים לב איזה פרק. שנה הבאה שאני אשאל אותך, תגיד לי. מלך אסור ברהטים, אומר רש"י, הקדוש ברוך הוא נקשר באהבה במצוות ובריצות שאתם רצים לפניו. הקדוש ברוך הוא נקשר באהבה במצוות ובריצות שאתם רצים לפניו. מלך אסור מלשון קשור, והוא אסור בזיקים. הקדוש ברוך הוא קשור איתנו,
איך אנחנו כאילו קושרים אותו, אנחנו רצים, מזדרזים, הולכים לעשות איזה מצוות, אבל לא הולך ככה בעצלתיים. רץ! אתה מזדרז, אתה קושר את הקדוש ברוך הוא איתך. מלך אסור ברעתים. זה דבר גדול שאדם ייקח. מה שאני יכול להזדרז, תזדרז ותעשה מיד. כתוב, ותצחק שרה בקרבה לאמור, אחרי בלותי הייתה לי עדנה ואדוני זקן. ויאמר השם אל אברהם, למה זה צחקה שרה לאמור, האף אמנם מלד ואני זקנתי, היפלא מהשם דבר, למועד אשוב אליך כעת חיה ולשרה בן, ותכחי שרה לאמור, לא צחקתי כי ירע, ויאמר לא כי צחקת. כמה התורה מעריכה פה, שרה צחקה. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, למה צחקה? אז שרה אומר, אברהם אומר, צחק? לא, לא צחקתי. הרבה עריכות יש פה. אומר החפץ חיים, מה שהתורה העריכה פה בדבר הזה, ויש הרבה גופי תורה שאנחנו לומדים אותם מפסוק אחד, זה בשביל שתדע, הוא אומר, בדור הזה של עקבתא דמשיחא, בדור שאנחנו מחכים כל כך הרבה למשיח, הוא אומר, הרבה יראי אלוקים גם כן כבר התייאשו וישאלו את עצמם, מה? באמת יבוא המשיח? גם הם כביכול כבר ישאלו את השאלה הזאת. מה באמת? יש איתכם כבר? אחרי שכל כך הרבה שנים חיכינו, כל כך הרבה גלויות, כל כך, מה איפה? אנחנו לא יכולים לראות את הכל. הוא אומר, תראה שגם האבות הקדושים, גם האימהות, הם שאלו את זה, והקדוש ברוך הוא אמר, היפלא מהשם דבר, היפלא מהשם, מהשם לא נפלא שום דבר. תדע לך? אבונה מלך. זה עוד שאלה. זה מוטי שאל שבוע שעבר. למה אצל אברהם? אברהם, כשהוא שאל, אמר מה, איך? הלבן 100 שנה ייוולד, ואם שרה בת 90 שנה תלד? על זה לא כתוב. על זה לא כתוב שעבר, הקדוש ברוך הוא שאל. גם צחק הוא שהשם אמר לו. אז עד רבה, אז אתה מגדיל את השאלה. שהם התרגום. מי שיקור תרגום, אל בעיה. וחדי. שמח. כן, וחדי. ואצל שרה וחייך. אבל כמדומני שהמשך חוכמה אומר, אומר פשט נפלא. הרמב״ם אומר שכשהקדוש ברוך הוא מבטיח איזה דבר, אז אם הנביא, אם הקדוש ברוך הוא יבטיח את זה לנביא עצמו, זאת אומרת שהנביא שמע את זה מפי השם, אז לא בטוח שזה יבוא. גם אם הוא שמע את זה מהשם, זה תלוי בך. אם אתה תתנהג טוב, אז הוא יעשה לך, אם לא תתנהג טוב, הוא לא יעשה לך. אבל הבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח על ידי נביא לבני אדם, וזה הבטחה לטובה, הקדוש ברוך הוא לא יחזור בו. למה? כי הוא נביא אמת. עכשיו האנשים עשו משהו לא טוב, אז הנביא נתפס את להם בשקר. הם יגידו, כל דרך איש ישר בעיניו. הוא יגיד, אני עשיתי טוב. אתה שיקרת, אתה לא נביא אמת. אז כביכול הקדוש ברוך הוא מחויב למה שהנביא אמר. גם אם הבן אדם עשה משהו לא טוב. לאברהם, אז הקדוש ברוך הוא בעצמו אמר, יהיה לך בן. אז אברהם צחק. לא, רבנו של העולם. זה נכון, אבל זה אתה אמרת לי. כי אתה לא מחויב לעשות את זה. לא בטוח שאני זכאי לזה. אבל לאברהם, אבל לשרה, זה לא, היא לא שמעה מפי השם. זה בא, המלאכים אומרים לאברהם. זה בא על ידי נבואה. אז כאן לא ייתכן. גם אם מישהו פה לא ראוי, זה חייב שזה יהיה. אז לכן הקדוש ברוך הוא אומר, למה זה צחקה שרה? מילא אתה צחקת, אני עוד יכול, יש לי ישב. אבל מה שהיא צחקה, אין לי ישב. היפלא מהשם דבר? אין, לא ייפלא מהשם שום דבר. אבל יש בהמשך, כתוב שהמלאכים אומרים ללוט, קח את אשתך, כתוב לפני כן, כי משחיתים אנחנו את העיר. כי משחיתים אנחנו את המקום הזה, כי גדלה צעקתם את פני השם, וישלחנו השם לשחתה. אומר המדרש, זה מביא על הרעיון, המדרש בפרשת השבוע, הם גילו, כדי המדרש אומר, אתם גיליתם שסדום הולכת להיחרב, גיליתם שסדום הולכת להיחרב, אני הרי אמרתי, והשם אמר, מכסה אני מאברהם את אשר אני עושה, אני כיסיתי, ואתם מגלים, אז בגלל זה הם נענשו, 138 שנה הם נדחו מחוץ למחיצתו של הקדוש ברוך הוא. המלאכים, על זה שהם גילו כי משחיתים אנחנו את המקום. עכשיו, צבע חשוב. מתי הם גילו את זה? הם הרי אומרים ללוט, עוד מעט עלות השחר.
עוד מי לך פה, זה עדיין לילה. כשיהיה עלות השחר, אז אנחנו מתחילים לעשות פה שמח. אבל לפני כן, הם כבר אומרים לו, תשמע, מי לך פה בעיר, חתן, בניך, בנותיך, כל השק לך בעיר, רוצה מן המקום. למה? כי אנחנו משחיתים. הרי גם אם אתם לא תגלו, עוד שעתיים, שלוש, זה מה שיקרה. זה יקרה שסדום תהפך, וכל העולם ישמע על זה. ויש עדיין קפידה. למה גיליתם? לא הייתם צריכים לגלות. מה, למה? מה העניין שלא לגלות? אתה יודע למה? כי אצל הקדוש ברוך הוא, הכל מדוד, ספור וחשוב עד לפרטי פרטים, דק מן הדק. וסדום, אנשי סדום, אם הם רעים וחטאים, אז מגיע להם שסדום תלך ותחרב. לא מגיע להם, אבל שעתיים לפני כן לדעת ולהתבשל. שמע, הולכים להחריב אותנו פה. הולכים עכשיו להחריט, לא מגיע, הצער הזה לא מגיע להם. מגיע להם משהו אחר. מגיע להם שבעלות השחר, אם זה ב-5:00, אז מיד ירדו כמה כדורי אש, גופרית אש ועשן והכל ילך. אבל שעתיים לפני כן, שאנשים ידעו, זה עדיין לא מגיע. ואם הם ידעו מזה, אז 138 שנה, אז המלאכים יקבלו עונש, אם ידחו ממחיצתו של הקדוש ברוך הוא. וזה, רק שנייה, וזה, זה מראה כמה שאדם ידע שאצל הקדוש ברוך הוא הכל מחושב. פעמים בן אדם עובר קושי הרבה פעמים, והוא כגלי הים, וואי, בנו של העולם, קשה לי, וואי, אדוני, הכל ספור, הכל. גם זה מגיע, גם זה בתוכנית, גם זה בסל הבריאות, גם זה בסל, גם זה היית צריך. אם לא שהיית צריך, לא היית מקבל. עם זו יצרתי לי תהילתי יספרו, שאני לפעמים מתבונן בדבר הזה ורואה שכמה שלפעמים קשה לבן אדם, אם בן אדם מסתכל על הפקל של השני, על המזוודה שלו, יגיד, ריבונו של העולם, אני צריך להביא כל יום לעשות סעודה ולרקוד מאושר. ריבונו של העולם, אתה יודע כמה טוב לי. אני שמעתי לפני שבוע על איזה מישהו מהמשפחה שנולד לו תינוק, בלי הכליות לא מתפקדות והריאות לא מתפקדות. אז זה הפלא ופלא סתם, בדרך אגב, הוא סיפר ש... יום שישי, זה היה יום שישי, יום שישי הסיטורציה הייתה נמוכה מאוד. הוא אומר שהוא נכנס לבית חולים והתחיל לשיר שירי שבת. בליל שבת הוא נכנס לשיר שירי שבת, הוא שר ליד התינוק. הוא אומר שזה קפץ מ-50 קפץ מיד, עלה, הסיטורציה עלתה. שירי שבת זה מרומם את הנפש. וגם מה שאתה חושב שלא, אני לא יודע עוד מה, אני בירכתי מה שלום התינוק, אני עוד לא יודע, אבל תראה עם מה בן אדם מתמודד, תראה עם מה בן אדם צריך. כל כך הרבה מקרים תלושים מהמציאות. והקדוש ברוך הוא כמה שקשה לבן אדם, אבל חפץ חיים היה אומר, שובי נפשי למנוחה יחי, כי אדוני גמל עלייך. זה אומר שבן אדם נכנס לחדר ניתוח, והוא מפחד, כולו במתח, איך יצא הניתוח, יצא טוב, מי הרופא המנתח, הוא יצליח או לא, במתח. אומר, הוא נכנס, והוא רואה שהפרופסור הראשי שם זה אבא שלו. בבת אחת הוא נרגע. אבא שלי, את הכי טוב הוא יעשה, לא ייתכן אחרת. אומר, שובי נפשי למנוחה יחי. הנפש של הבן אדם מתוחה, מתוח, וואי. שובי נפשי למנוחה יחי, תנוחי. כי השם גם עלה עליך. הקדוש ברוך הוא עשה לך את זה. זה האבא הכי רחמן שיכול לעשות. הוא דואג לך, מה אתה בדואג? אז יש קצת ניתוח לפעמים, פה, שם. פה מתפנצ'ר גלגל, אז עשו ניתוח לאוטו. ברוך השם, גם זה טוב, גם זו לטובה. איך אומרים, הצדיקים אוכלים מן הגזל. גזל ראשי טובות, גם זו לטובה. אמן? כי השם גם על עלייכי, וזה בצדיק באמונתו יחיה. זה הדברים שאדם ייקח לעצמו מוסר השכל. תמיד לחזק את עצמנו בזריזות, במעשי המצוות ובאמונה בחיי העולמים. לדעת שהכל מחושב לפרטי פרטים. ונזכה בעזרת השם להמשיך לאכול מן המאכלת, הרי אנחנו זוכים ואוכלים מהמאכלת. הזכות הזאת של עקדת יצחק לדורי דורות אנחנו זוכרים, רואים ניסיון של פעם אחת, וזה עומד לנו לאלפי שנים, וזה עדיין לא נגמר. מיליונים, מיליארדים של יהודים במשך כל הדורות, ואנחנו כל הזמן מזכירים לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אבל אתה זוכר שיש לך פיקדון, אבל פיקדון רב עוצמה. וואלו, אדוני, אתה יודע כמה אכלתם מהפיקדון הזה? כבר נכנסתם למינוס. לא, אין כזה דבר. זה בן אדם אחד, יותר נכון שניים, זה אברהם ויצחק, שניהם שעמדו בניסיון, ואנחנו עדיין אוכלים את כל הרווחים מהפיקדון, עדיין לא נגענו בקרן. רואים מה החביבות של ניסיון שעומד, שהאדם עומד? אנחנו לא יודעים כמה אדם חביב לפני הקדוש ברוך הוא. כשהוא עושה, הקדוש ברוך הוא מעמיד אותו בניסיון. הוא לא מגלה לו, תשמע, אדוני, עכשיו אתה בניסיון. לא יודע. תשמע,
מעמיד אותך פה בניסיון, אם תעשה פה איזה קומבינה על מישהו, או שם איזה קומדעת על מישהו, אני יודע מה. מנסה אותך לראות, אתה באמת נאמן לי או לא נאמן. והנה, בן אדם שעומד בניסיונות, יזכה, והקדוש ברוך הוא ישפיע על כולם שפע של טובה וברכה. יזכה בעזרת השם לראות, היפלא מהשם דבר, שכל אחד ואחד יקבל את הישועה הפרטית שלו, ויחד עם כל כלל ישראל בגאולה הקרובה, אמן. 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 אמן.